אז ברוכים הבאים למחברים עולמות. היום אנחנו בפרק ראשון מיוחד במינו, על כוחן הנסתר של המחשבות שלכם. הכל התחיל בשנות ה-90, עם חוקר יפני בשם מסארו אימוטו, שחקר את ההשפעה של מוזיקה, מילים ומחשבות על מים. הוא יצר ניסוי פשוט, שבו הוא שם מים על צלוחיות שונות, וכתב מילה שונה על כל צלוחית. על חלק הוא כתב מילים בעלות משמעות חיובית, ועל חלק הוא כתב מילים בעלות משמעות שלילית. לאחר מכן הוא הקפיא את המים והסתכל על הקריסטלים שנוצרו תחת מיקרוסקופ. והתוצאה הייתה שמילים בעלות משמעות חיובית יצרו קריסטלים יפים בעלי צורה גיאומטרית סימטרית יפה, ומילים בעלות משמעות שלילית יצרו קריסטלים כאוטיים חסרי צורה. הניסוי הזה הכה גלים, כי הוא היה מהראשונים להוכיח שלמחשבות שלנו יש השפעה ממשית על מולקולות מים. בהמשך הוא חשב על ניסוי דומה שאתם יכולים לעשות בתנאים ביתיים. הוא לקח 3 צנצנות ריקות, שם בתוכם כמות שווה של אורז, ולאחר מכן מילא כמות שווה של מים. הוא כתב מילה שונה על כל אחת מהצנצנות, אהבה, שנאה, ועל השלישית הוא לא כתב כלום בתור ביקורת. כל יום במשך חודש הוא דיבר על הצנצנות את המילה שרשומה עליהן עם כוונה. אנשים מכל העולם חזרו על הניסוי, וכמובן שגם אני, בכמה חזרות. והיום אני אציג לכם את התוצאות בפעם הראשונה. בצנצנת עם המילה אהבה, האורז נשמר יחסית טרי. בצנצנת עם המילה התעלמות, שאיתה לא דיברתי, התפתח עובש. בצנצנת עם המילה שנאה, שאיתה דיברתי בהתאם, התפתח עובש משמעותי. אני שם לכם כאן את 3 הצנצנות שתוכלו להשוות, ועוד ניסוי אחד דומה. והמסקנות משנות התודעה שלכם להיום. המילים והמחשבות שלכם, בייחוד כשמצומדות לכוונת לב, מייצרות כוח. הכוח הזה משפיע על המים בסביבה שלכם, ועל אחת כמה וכמה על המים בגופכם. ובמקרה, הגוף שלכם עשוי 70% מים. תחשבו על זה. ככה ששימו לב האם המחשבות שלכם תומכות בכם. יש לכם כוח. תשתמשו בו נכון. בסרטונים הבאים אני אציג מחקרים שמוכיחים שלתודעה שלכם יש כוח לא רק על מים, אלא גם על כל ההרכב הביולוגי שלכם, על חומרים מוצקים ואפילו על התרחשות של אירועים. אז נתראה בפרק הבא של מחברים עולמות.